הגעתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי, ספיישל שבועות, התחלנו. שבועות זה לגמרי החג שלי. היום אני הולכת להראות לכם איך מכינים את הפיצה המושלמת עם הרוטב הסודי שלי. אבל לפני שמתחילים, אם עדיין לא נרשמתם לערוץ, זה הזמן ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב, להירשם ולהיות מעודכנים בכל פעם שיוצא סרטון חדש. לפני שמתחילים, טיפ חשוב לבצק. חשוב מאוד ללוש את הבצק לפחות רבע שעה. מה שזה נותן זה פשוט מפתח את רשת הגלוטן בתוך הבצק ומבטיח לנו בצק סופר אוורירי. הסוד ברוטב שלי זה גבינת המסקרפוני. אל תוותרו עליה, אני מבטיחה לכם שזה הדבר הכי טעים שטעמתם ever. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. נתחיל בלחמם תנור ל-50 מעלות, זה ישמש לנו כתת פחה. בקערת המיקסר אפשר גם עם הידיים, נשים 600 גרם קמח שזה 4 כוסות, כף שמרים יבשים ושתי כפות סוכר ונערבל. נוסיף כוס ורבע מים ושליש כוס שמן ונלוש לפחות 10 דקות. לאחר 10 דקות נוסיף כף מלח ונלוש 5 דקות נוספות. תראו איזה בצק גמיש ומושלם. נשמן קערה, נניח את הבצק, נכסה אותו, נכבה את התנור שחיממנו מראש וניתן לבצק לטפוח 45 דקות. יהיה לו שם חמים ונעים. לרוטב נשים שתי כפות גבינת מסקרפונה ונחמם כמה שניות במיקרו. נערבב מעט ונוסיף 3 כפות רסק עגבניות. נוסיף רבע כוס שמנת מתוקה או שמנת לבישול. ונוסיף תבלינים, אני מוסיפה כפית אבקת שום, חצי כפית אגוז מוסקת טחון, חצי כפית מלח, קורת פלפל, חצי כפית של טימין או אורגנו, מה שאתם אוהבים. ואת כל זה נערבב לאיחוד. הרוטב הכי מושלם בעולם בהבטחה. תראו איזה יפה הבצק תפח, אני מורידה לו את האוויר. אני שומרת חתיכה קטנה מהבצק ואיתה אכין חטיפי פיצה. נרדד את הבצק שלנו, אני יוצרת פיצה אחת ענקית ואהבה, מהבצק הזה אפשר גם לעשות שתי פיצות דקות. שימו לב שאני מרדדת על נייר אפייה, שיהיה לי קל אחר כך להעביר את זה לתנור. מהדקת מעט לשוליים עבים יותר, חוררתי את הבצק עם מזלג ואני מוסיפה מהרוטב. מורחים בנדיבות, אל תתקמצנו. ונוסיף מעל את הגבינה המגורדת. אני אוהבת אקסטרה גבינה, ברור כאילו. אני מוסיפה פרוסות של מוצרלה, מושכת בקלות למגש האפייה ואופה בתנור שחומם לחום הכי הכי גבוה, 10 דקות, רבע שעה, עד שהפיצה משכימה ויפה. את הבצק ששמרתי אני מרדדת לפס וחותכת למשולשים קטנטנים. מוסיפה רוטב וגבינה ולתנור ל-5 דקות. וטאדאם! קבלו את הפיצה המושלמת הזאת עם בצק אוורירי, תחתית קרנצ'ית ורוטב, אימאלה ואבאלה. ותראו את המיני פיצות, זה כזה חמוד. אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ואני ממש אשמח שתרשמו לי בתגובות איזה בצק של פיצה אתם מעדיפים, עבה או דק. תודה רבה שצפיתם ונתראה בסרטון הבא. ביי יוש!